ברוכים הבאים לבית ספר מעיין. בית הספר שלנו הוא בית ספר ולדורף, הפועל על פי תפיסת העולם האנתרופוסופית. אנחנו מלמדים בצורה אומנותית וחווייתית, מתוך תפיסה שלימודים בבית הספר הם יותר דרך הגוף והלב ופחות דרך הראש. הילדים מגיעים לכאן כדי להכיר את עצמם ואת העולם, בתקווה שיגדלו להיות אנשים החיים במלאות ושואפים לטוב סביבם. ההורים הם שותפים מלאים בעשייה החינוכית וביצירת קהילה שעוטפת את הילדים. נתראה במעיין.